ברוכים הבאים לתערוכת ציוניוני הדרך, תערוכה של בית הספר אלוני ממרא שעוסקת כולה בציונות הדתית. לפניכם יש תוצרים של הבנות שממש עבדו כל השנה כולה כדי להציג את התוצר הסופי בתערוכת ציוניוני הדרך. ברור לנו שבנות בגיל הזה מעצבות את השורשים שלהם, את הדרך שלהם. הן מתחילות עכשיו את התהליך של ההכרה עם מרחב החיים שבו הן מתפתחות. והמקום הכי בריא להתחיל אותו בבית הספר עם היסודות האלו. עם ישראל, ארץ ישראל, תורת ישראל. בחרנו דווקא בציונות דתית, כי אנחנו לומדים בחמד, חמד אלוני ממרא. ובאמת המקום הזה של להבין בכלל מי אני, מה הזהות שלי, מאיפה אני מגיעה בכלל. זה היה המטרה הגדולה שלנו בכל התהליך. את המהלך הזה בעצם בנינו תוך רצון להגביר מוטיבציה לימודית, להגביר את השאיפות של הבנות שישאפו גבוה, וחיפשנו להנחיל בהם, להטמיע בהם ארבע אבני דרך: עמל, אחריות, סקרנות ומסוגלות אישית. תלמידות שבדרך כלל היינו רואים אותן פחות שותפות בכל תהליך למידה, במקום הזה, במשך השנה, זה נתן להם במה לכישורים נוספים שלהם, וראינו אותם איך הן פורחות ונפתחות ומדברות ומתקדמות ומביאות בסופו של דבר תוצרים מדהימים לקדמת הבמה. אחת הנקודות שגם הדגשנו להם זה שציונות דתית זה לא רק מסגרת. ציונות דתית זה תנועת חיים. זה דבר שהולך ומוביל אותנו קדימה בחיים. מוביל את עם ישראל בחיים, מקדם את הגאולה של עם ישראל. אנחנו הצוות חיפשנו, בדקנו בכל מיני אתרים, בכל מיני ספרים, למדנו את זה קודם כל בעצמנו, מה זה ציונות דתית של ימינו, או מה זה ציונות דתית של העבר, ואת כל זה לימדנו את התלמידות שלנו. אנחנו תקווה שמה שנעשה פה, התהליכים שהבנות עברו, בהחלט יטמיע בהם ויטביע בהם את ההכרה ואת השליחות הגדולה למען עם ישראל וגאולת ישראל. התערוכה פתוחה עד החגים בעזרת השם, מוזמנים, צוותים, צוותי הוראה, מנהלים, תלמידים לבוא לבקר. תאמו איתנו בית ספר אלוני ממרא, קריית ארבע.